שלום לכולם, אנחנו באורות התשובה פרק ד', פסקה ד', נשתדל גם אולי להספיק את ה'. בפסקה ד' אומר הרב, הטבע העולמי וכל יציר פרטי, ההיסטוריה האנושית וכל איש יחידי ומעשיו צריכים להיות מסוכרים בסקירה אחת. אומר הרב, אדם מסתכל על כל ההשגחה האלוקית, על כל ההתפתחות ההיסטורית של העולם, הכללי, של עם ישראל בפרט, גם כל הטבע העולמי, ההתפתחות שלה, של העולם, של עם ישראל, של האדם באופן אישי, הוא צריך לראות את זה כפרקים שונים בהתהוות העולם, בהתהוות של ההשגחה האלוקית, בהנהגה האלוקית. כשאדם רואה ורואה את כל הסדר הנפלא הזה, הוא רואה כמה תשובה יש בעולם. כמה התפתחות והתעלות שהקדוש ברוך הוא מנסה לתקן ולקדם את העולם כל הזמן. ההתפתחות המוסרית של העולם. גם כל ההתפתחות הטכנולוגית, כל ההתחדשות שיש בעולם, כמה העולם מגיע למקום שאדם היום יכול להיות במקום הרבה יותר מוסרי כביכול, ממה שיכול להיות אולי לפני כמה מאות שנים. כל המציאות כולה נותנת כלים יותר מתקדמים, שאדם יוכל להיות אדם גדול יותר, מוסרי יותר, טוב יותר, אדם יכול לפעול טוב יותר, יש לו הרבה כלים היום, איך לפעול בצורה מוסרית וטובה. אבל אני חושב שהנקודה החשובה פה שחוזרים עליה הרבה גם הרב צבי יהודה, שההיסטוריה עם תף, האדם צריך לראות איך העם ישראל לאורך כל ההיסטוריה הוא פלא. הוא משהו לא בסטטיסטיקות, משהו מעבר לנורמה, איך העם שצריך להוביל את התשובה, קורא איתו הנהגה אלוקית בלתי רגילה. איזה התפתחויות, איזה עולמות עם ישראל מצליח לכבוש, אפילו ב-70 שנה האחרונות, מראים על התשובה הפנימית, על הכוח האלוקי הפנימי, שמנסה לגאול ולקדם את עולמו לתיקון המוחלט. זה בפסקה ד'. בפסקה ה', אומר הרב קוק שכשיהודי אחד, צדיק אחד, מגיע לתשובה פנימית מאוד גדולה, מאוד מאוד עמוקה, על כל חטא ועל כל עוון, מדרגה מאוד מאוד גדולה ומיוחדת, הוא פותח את הברז לכל עם ישראל, או לאחרים. זאת אומרת, יהודי אחד שעושה תשובה מאוד גדולה, מתוך תיקון מאוד גדול, הוא פותח מה שהרב קוק אומר, התאפשרות הזרחת שוקת גאון האומה בתארתה. האדם מצליח לפתוח את הברז לגם אחרים. לאחרים, סליחה, שיוכלו לעזור בתשובה. אני רוצה לעמוד על נקודה אחת שאומר הרב שבאמת הישועה של כל עם ישראל, האפשרות של כל עם ישראל תתוקן, לא יכול גם בלי התשובה המעשית של כל אחד ואחד. כל אחד ואחד, חוץ מהיותו מחובר לכלל עם ישראל ופועל לטובת כל עם ישראל, זה גם נמדד במעשים הקטנים של כל אחד ואחד. מתוך שהעולם האישי מתוקן, זה פותח גם את האפשרות לתקן את כל המהלך הגדול של עם ישראל. תודה לכם.